about 200 times, but they always got it back in free form. What do you prefer, English, French, or Hebrew? Okay, whatever you want. I'm not too good in all these things. Your best language is Yiddish? Huh? Your best language is Yiddish? Yiddish is a vade geringe reals. Ivrit ze tov gam bishvili, ma ata rotsa. Ken, Arabi hu gam mekir et Shoshani, ha? Ken, vadai. Az ata rotsa lesaper li מה אתה זוכר? אין לי באמת להגיד הרבה דברים ממנו. אני לא הכרתי אותו כל כך. ראיתי אותו רק כמה פעמים כשעבדתי בפריז, במשרד של לובביץ', זייד. כמה פעמים הוא נכנס לשם. זה הכל. מתי זה היה? זה היה בערב... 47 אולי, 1940 בערך. ככה בערך, זה כבר היה בצרפת. כמה פעמים הוא בא אל המשרד שאני עבדתי שם, המשרד של לובביץ', עם כמה תלמידים שלו. אני יושב שעה, שעתיים בערך, והם למדו. לא בכל פעם אותם התלמידים. היה בא לי פעמים עם אחרים, פעמים אחרים, ולמדו כל מיני עניינים, אני לא זוכר בדיוק להגיד לך שלמדו. אבל אני זוכר שהיו לומדים גמרא, היו לומדים שאלות ותשובות, משהו כמו חזה. זאת אומרת, הוא לימד חבדניקים שמה בפריז? מה הוא הפירוש? מחבד. הוא היה עם החבדניקים? לא. כן. אה, לא. הוא היה עצמו. אבל נכנס, המשרד היה פתוח, המשרד שלו. זה היה פתוח, אבל... כמו בית חבד פה. אוקיי, אוקיי. אז הוא היה נכנס עם תלמידים, והיה יושב ולומד עם ההם. הם רצה בשבילם. הם הביאו ספרים, גמרות, או בשאלות תשובות, כל מיני דברים. אבל הוא היה אומר הכל בעל פה. כן? כן. הוא אומר בעל פה, הם היו מביטים בספרים, הוא היה מרצף בעל פה, מה שכתוב בספר. ואתה זוכר שהוא פגש את הרבי? לא, באותו זמן הרבי לא היה בפריז. אחרי המלחמה הוא היה קצת, קצת. כן, כן, אבל לא באותו הזמן שאנחנו מדברים עליו. לא באותו הזמן. אבל... הרבי מאוד התעניין איתו, והוא דיבר הרבה על הרבי. הוא היה מתפעל מהגאונות. הוא היה מדבר עם הרבי בלימוד, בגמרא, בעניינים בזה. ובכל פעם, כשהוא היה נכנס, היה מספר עמו כל כך טוב לדבר, יש איך להתפשט, כמו שאומרים. והרבי גם היה מתעניין עליו. פרטים עליו היה קשה מאוד לדעת. היה קשה לדעת מאיפה הוא. כן. מה אתה חושב? הוא היה יותר ספרדי, יותר אשכנזי? הוא כנראה היה מאיזה מקומות בארץ ישראל. אבל לא היה מאוד קשה לדעת ממנו. היה בכל מקומות, היה בכל העולם. פעם שמעתי שהוא בארגנטינה, פעם שמענו שהוא במקום אחר. מה היה עושה ואיך היה חי? קשה מאוד לדעת. הוא היה שם אצל יהודי אחד בסביבות פריז. אחר כך כשהוא הלך, לא מצאו שום דברים ממנו. כן, לא מצאו איזה דברים. אמרת שהוא... אתה רוצה לענות? לא? חבר? Your name is the telephone? Call from an Omega cell. Okay. Call from an Omega cell. La note? Call from an Omega cell.
פמפם ישר. תסלח לי רגע. אין בעיה. לא? שיין הרגל. טוב. פעם דיברתי איתך בטלפון ואמרת לי שהרבי מאוד התעניין במה שמר שושני כתב. כן. מאיפה אתה יודע? דיברת עם הרבי? לא, לא. הרבי כתב לנו במשרד שם אם יש איזו ידיעות ממנו, אם יש איזה כתבים ממנו. הוא כתב הרבי ש... הכיר אותו מעוד קודם המלחמה כנראה. Okay. כן, מקודם המלחמה, כי אני רואה שאולי, אולי בגרמניה נפגשו. בברלין, אפשר. כן, ברלין. אני לא יודע. אבל אחרי, אחרי המלחמה, כשהרבי הגיע כדי לפגוש את אמא שלו, את האמא שלו. כן, כן, בפריז. בפריז. זה אחרי המלחמה, אז הוא פגש שם, ואומרים שהם היו מתהלכים ברחוב ולומדים ביחד בעל פה דברים. זה אתה לא יודע. אני לא אגיד לך. אני יודע, אני נזכר באיזה מקום אצל היהודי שהוא היה שם, אבל אחר כך כשהוא נסע לאיזה מקומות, לא היה במקום אחד, אחד כל הזמן. לא מצאו ממנו משהו מיוחד. אבל שמעתי שיש כתבים, מי שקיבץ את כתבים לקטע אותם. ואמרת שהרבי התעניין, מה עניתם לרבי כשהרבי שאל אם הוא השאיר כתבים? מה היה? אמרת שהרבי שאל את הלשכה, הוא כתב ללשכה, לדעת. כשהוא היה בפריז, היה מדבר הרבה עם הרבי, בענייני התלמוד. כן. התלמוד היה מדבר, הוא היה מאוד מתפעל, היה מתענג לדבר עם הרבי. כן. גם הרבי מאוד מתעניין לדבר איתו, לדעת ממנו. אבל לא, לא מצאתי הרבה בספרות חב"ד, לא מצאתי בכתבים של הרבי, לא ראיתי. היה חסיד. לא. היה איש פרטי שלו, לא כל כך, לא כל כך התייחס עם לובביץ'. רק הוא הכיר את הרבי. כמה פעמים דיבר איתו. היה מאוד מתענג לדבר עם, עם הרבי, היה מספר כשמדברים איתו, כל כך זה ממש עונג לדבר איתו בלימוד וכל העניינים האלה. מישהו אמר לי שכשקברו אותו, שושני באורוגוואי, זה היה עם הטלית שהרבי נתן לו כמתנה. הרבי נתן לו מטלית. אני לא יודע אם זה אמיתי. יכול להיות, כן. יכול להיות. אני זוכר את היהודי שהוא היה אצלו, ואחר כך... מי זה? שהוא הלך ממנו, לא מצאו שום דבר, משהו. מי היה יהודי? מי היה... יהודי פרטי, יהודי פרטי. כן, הוא היה משתייך עם לובביץ', גם בן אחיו היה... בן דודו, היה לובביץ' של דסה. זה לא דוקטור נרסון? אתה לא יודע? דוקטור שנרסון? לא, נרסון. אז מה חשבת על האיש? למה הוא לא אומר מי הוא? למה הוא ככה עושה... היה איש מוזר מאוד. זה אני זוכר. להגיד לך שאני מכיר עכשיו מהתמונה הזאת? לא. ומהתמונה... אדרבה, פה הוא נראה כמו אריסטוקרט. כן, לא, והתמונה הזאת? לא, זה אותו דבר בכלל, זה אותו דבר. לא בדיוק, אבל... כן, אבל רואים שזה אותו האיש. כן, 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 זה אותו איש. כשהיה בפריז, אני זוכר שהוא היה כמו אני. כמו אני היה... שנורר כזה. לא שנורר. לא? לא. לא שנורר, אדרבה. אדרבה. אנשים אמרו שיש אצלו כל מיני מטבעות. בכל העולם, כל העולות. כן, כן. זהב. ככה אמרו לו. היה זהב אצלו. אני לא יודע, זהב או שטרות או משהו, משהו. אבל ככה אמרו, לא שנורר, לא. אתה יכול לומר שנורר, זאת אומרת, לא אריסטוקרט פה, איש לבוש מאוד. ולמה אתה אומר מוזר? למה הוא היה מוזר? למה היה מוזר? זה גופו הזה, הוא מוזר. ממש איש גאון וכזה, מצד אחד הוא נראה כמו שלפר, אתה יודע מה זה שלפר?
מצד השני, יש כזה קצר, היה נכנס עם התלמידים, היה הכל אומר בעל פה. הם ימיתו בספרים, הוא היה אומר בעל פה. הרב אמר, הוא אמר על הרב שמאוד מתענג לדבר עם הרב כשהרב היה בפריז. גם הרב התענג מאוד ממנו, וגם אחר כך הוא התעניין אם יש כתבים ממנו, לא יודע אם עשו משהו ממנו כתבים או לא. אתה יודע, אני פה באתי לניו יורק כדי לראיין עוד תלמיד מפורסם של שושני, שזה אלי ויזל, הסופר. אלי ויזל? ויזל, טוב, כן. אני לא מכיר אותו. לא, אבל פגשתי אותו, כן. והוא למד איתו גם בפריז באותה תקופה. אני לא זוכר את אלי ויזל. כן, כן. והוא גם למד עם הרבי אלי ויזל, הוא הכיר אותו, הרבי כן, פה. כן, כן, טוב. הוא התכתב עם הרבי גם. כן, טוב. כן, כן. אתה יודע מי יכול להגיד לי מה קרה בין הרבי לבין שושני? מי זוכר בלשכה מה קרה וזה? אין עכשיו אנשים כאלה. לא? כולם לא זוכרים את זה. אני אומר לך, אני זוכר איך שהוא היה, זה היה ממש מאוד מעניין. היה בא עם תלמידים. מה שהם למדו, לא בכל פעם אותו דבר, להגיד שהוא חזר עליו, הוא זוכר. לא. מה שלמדו, טוב. הוא כבר ידע. הוא ידע את כל הטקסטים, הוא ידע את כל הטקסט. כן, כן, הוא היה מדבר, הם ראו בספרים, הוא היה מדבר בעל פה. ולמדת איתו קצת? לא. לא? למה לא? לא היה לי שייכות איתו. הוא היה... אני עברתי במשרד שם, משרד של לובביץ'. מה היה הכתובת? מה הכתובת הייתה? מה הכתובת? כמה מקומות היינו שם. היינו ברימלי, אתה מכיר את פריז? כן, כן, אני משם. אצל רפובליק. רפובליק, אוקיי. אצל ריטורן. שם היה לנו המשרד ברימלי. והוא היה שם? הוא היה זמן כזה, הוא היה בכל העולם. כן. כן, אנשים דיברו שהיה בארגנטינה, היה בקונלולו. ודיברת איתו? להגיד לו שלום? לא, שלום ככה דיברנו, הוא נכנס במשרד אז. אנשים מדברים, שואלים, אבל הוא היה מתחמק להגיד מאיפה הוא ואיך הוא. הוא לא רצה לענות. כן. מוזר, אה? קשה, איש מוזר היה. אולי יש סיבה, אולי הוא מסתיר משהו, לא יודע. כן, מי יודע. חשבת על זה? לא, אני לא כל כך עניין אותי. עניין אותי איש כזה. אבל לא להיות איתו קרוב, להתעניין, לדבר איתו, למצוץ ממנו, כמו שאומרים. לא? אתה יודע שהוא גם הכיר את הרבי מסאטמר. כן, למה לא? הוא היה בכל העולם, הכיר הרבה אנשים, אני מבין, איש גאון כזה ואיש... באמת היה איש מוזר, כמו שאומרים. הרבי אמר גם שהוא גאון? מה? הרבי, הוא אמר שהוא גאון? הרבי דיבר איתו הרבה, והוא אמר הרבה שמאוד מתענג לדבר עם הרבי בלימוד. זאת אומרת שהם דיברו ביניהם הרבה מלימוד. הרבי זה היה מעניין, ועדיין שהיה מעניין אותו. הוא התעניין מה שנשאר ממנו.